אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון. לפני שאני מתחיל עם הסרטון, אני רוצה להגיד לכולם, אנחנו נמצאים כרגע במדינה במצב מורכב, אז כל מי שגר באזור דרום, מרכז, תשמרו על עצמכם, תהיו זהירים, תפקחו עין, ואנחנו נעבור את זה, כמו תמיד. ואני מקווה שכולכם בסדר ואין אנשים שנפגעו אצלכם, ואני מקווה שזה לא יימשך הרבה זמן, וכמובן אנחנו עומדים לצידם של המשפחות של הנפגעים ומאחלים להם להיות חזקים ושנעבור את זה כמה שיותר מהר. אז בואו נחזור לסרטון. היום אני רוצה לדבר איתכם בגדול על החותמות ומכשירים לחותמות עבור האור. איזה סוגים יש, מה מומלץ, מה פחות מומלץ, ואיפה ניתן להזמין. אז כמו שאתם רואים, אני כרגע פה פתוח באתר של עלי אקספרס, ואתם רואים פה מולכם מכשיר חשמלי של חותמת חמה או קרה. אתם יכולים להשתמש בזה בשתי הסגנונות בעצם. המכשיר הזה לצורך העניין מגיע עם אופציה לחיבור של הגלופה. אז שאתם רואים פה יש חריץ, נכנס פה בורג, וככה אתם מחזקים את החותמת שלכם עם הבורג, עם ההברגה. וזה מכשיר ממש טוב, הוא לא יקר, כמו שאתם רואים 410 שקל. יש לזה קצת תשלום במרס, לא זוכר בדיוק כמה, אבל בוא נגיד ככה, זה לא אמור לעבור את ה-550 שקל, משהו כזה, אם אתם לוקחים את הדגם הספציפי הזה. תשימו לב, אם אתם רוצים להזמין את הדגם הזה, תשימו לב שאתם מזמינים את החיבור החשמל שמתאים לארץ שלנו, כי יש גם חיבורים אמריקאים, אירופאים, אז תשימו לב שאתם מזמינים את החיבור שמתאים לארץ. כמו כן, יש שתי סוגי פלטות, אתם רואים פה יש פלטות עם משובץ כזה, משבצות, זה אומר שפלטת אלומיניום. יש גם פלטה שהיא מתכת, בלי המשבצות האלה. אני פחות אוהב את הדגם הזה, אני דווקא מאוד התחברתי לדגם הזה, וזה גם הדגם שאני משתמש, כי זה גם מקל עליכם לשים את חתיכת אור בצורה יותר מדויקת. וכמו כן, יש פה, אתם רואים, בצד מין תוספת כזאת לפויל. אם אתם רוצים לעשות את החותמת עם נגיד הטבעת זהב, הטבעת כסף או צבעים אחרים, אז יש לו מחזיק כזה של הגליל הזה. זה מאוד שימושי, ואם אתם מזמינים את המכשיר הזה, אז תוודאו שאתם מזמינים עם הדבר הזה. זה כמה שקלים ממש הבדל, וזה הבדל משמעותי מבחינת הנוחות ושימוש. אז תזמינו עם המחזיק הפויל שמגיע בצד, מומלץ. עכשיו, המכשירים מגיעים בכל מיני גדלים של הפלטה, הכוונה. כמו שאתם רואים, זה דגם שהוא 8 על 10 סנטימטר. אם אתם מדפדפים, אתם רואים בעצם גדלים שונים. אז אם אתם רוצים פלטה יותר גדולה, אתם פשוט צריכים לבחור פלטה גדולה יותר, כמו זאת לצורך העניין, 10 על 13. כמו שאתם רואים, המחירים משתנים ממש במעט. אז תבחרו מה שאתם רוצים, מה יותר מתאים לסוג העבודה שאתם עושים, ותבחרו לפי זה את הגודל של הפלטה. מכשיר מאוד מומלץ, אני משתמש בו כבר מספר שנים, לא מאכזב אותי, טו, וגם לא יקר, אז יחסית לאיכות שלו שהוא נותן של העבודה ולמחיר, ממש אין פה בכלל מה לחשוב יותר מדי, בוא נגיד כך.
נצא לנקודת הנחה שאתם לא רוצים להשקיע את הסכום הזה ואתם רוצים משהו אחר. יש גם דגם כזה שהוא על אותו עיקרון, רק שזה ידני. הוא ממש פועל על אותו בסיס בעצם. אתם מכוונים את הטמפרטורה, מכוונים מה שאתם רוצים, אבל אתם לוחצים את זה עם היד. כמובן שזה פחות מדויק, נראה פחות מקצועי מאשר המכשיר השני, אבל עדיין מכשיר מעולה, וייתן לכם פתרון די טוב בשביל הלוגוים, והוא עולה סך הכל 156 שקל כמו שאתם רואים. כמובן, כמו שאמרתי, לבחור את המתח הנכון, 220 ואט כמו שאתם רואים, ואתם גם יכולים לבחור את הגודל של הפלטה עצמה. ושוב, אני חוזר ואומר, אחלה מכשיר, פחות טוב מהשני, מהקודם, אבל עדיין יותר טוב מסתם משהו כלי ידני לגמרי. שתי המכשירים האלה הרבה יותר טובים מאשר לקחת סתם לוגו ולדפוק בו עם פטיש. זה נותן תוצאה הרבה יותר מדויקת, הרבה יותר מקצועית, וגם אתם כמובן מוצר שאתם עבדתם כל כך הרבה עליו והשקעתם בו כל כך הרבה זמן, אתם לא רוצים שדבר פשוט כמו הלוגו ייתן לזה מראה זול. כי אם כבר עשיתם משהו כל כך מושקע, אז עד הסוף. אז אם אתם רוצים לבחור משהו שיעשה לכם את הלוגו, תבחרו אחד מהשניים האלה, אחד מהשתי האופציות האלה, רק לא את התבנית של הלוגו, שפשוט דופקים עם הפטיש וזהו. כי זה לא זה, בוא נגיד כך. כי גם אם אתם תתחילו עם זה, ורובנו התחלנו עם זה, בסופו של דבר אנחנו הגענו לדברים האלה, וגם אתם תגיעו לדבר הזה בסוף. כי אתם תבינו שהפטיש והלוגו לבד זה לא נותן את התוצאה הרצויה באמת, אם אתם רוצים מראה מקצועי. עכשיו לגבי הלוגו עצמו, כמו שאתם רואים, שתי המכשירים האלה זה חברת זונסן, אחלה חברה סינית ומייצרת מוצרים איכותיים, וגם להם יש את האופציה להזמין אותיות, לוגויים בעיצוב אישי, או לצורך העניין, כמו שאתם רואים פה, יש ממש ערכה של אותיות, אתם יכולים לבחור את הפונט שאתם רוצים, את מספר האותיות, אם אתם רוצים כפילות של אות מסוימת, ואתם רוצים שיהיה יותר מאחד, אז גם הכל ניתן לעשות בהזמנה ולבקש מהם. אז אני ממליץ להזמין ממנו. חברה באמת אמינה, טובה ואיכותית, ויחסית לא יקרה. זה ערכה של 184 חתיכות, כמו שאתם רואים היא לא זולה, אבל לצורך העניין אתם יכולים למצוא גם דברים זולים יותר. לצורך העניין יש פה אותיות, כמו שאתם רואים, ב-80 שקל. אתם יכולים למצוא מה שמתאים לכם, לתקציב שלכם, לא חסר אופציות. מה שעוד רציתי להגיד לכם, כשאתם מעצבים את הלוגו שלכם, לצורך העניין בשביל לשלוח להם, חשוב שאתם תעצבו את זה על 300 DPI ולא על 72, כדי שיהיה להם את האיכות הכי טובה, לבנות ממנו את התבנית שאתם צריכים, אם זה אותיות או אם זה לוגו עצמו. אם אתם לצורך העניין מחליטים שאתם רוצים גם אותיות וגם מספרים, אז יש פה גם אופציות של גם וגם. שוב, הדברים האלה לא עולים מעט, אבל זה דברים שיחזיקו איתכם להמון שנים. אז השקעה חד פעמית מומלצת, ואתם לא תצטערו על זה, אתם באמת תבינו שזה היה שווה כל שקל.
אז זה משהו שאני ממליץ עליו בחום, ואתם באמת תגיעו לתוצאה המקצועית שאתם רוצים שיהיה על הפרויקט שעבדתם עליו. את הכישורים של הדברים האלה אני אשים למטה בסרטון, כדי שיהיה לכם גישה מהירה אליהם. כמו תמיד בכל סרטון, אם יש לכם איזו שאלה ספציפית שאתם רוצים לשאול, אני אשמח שתחשבו את השאלה ואני אנסה לענות לכם כמה שיותר מהר. ואני פה נמצא בשביל באמת לעזור לכם לבחור את הדברים הנכונים, כי אני כבר התנסיתי בכל כך הרבה דברים בכל השנים האלה שאני עושה את הדברים האלה. אז איך אומרים, אין חכם כבעל ניסיון. אז כדי שאתם לא תתנסו מאכזבות על הבשר שלכם, אפשר להגיד שאני הייתי השפן ניסיונות עבורכם. אז תיקחו באמת לפי הדגמים שאני אומר לכם, ואני ממליץ לכם, כי אני לא ממליץ אותם סתם, זה בא מתוך ניסיון שלי האישי. זה סרטון יחסית קצר הפעם. אני מקווה שאתם קיבלתם את המידע שחיפשתם, ושוב, אם אתם רוצים לשאול משהו ספציפי שלא דיברתי עליו, כמובן תרשמו את זה בשאלות, בתגובות, אני אשמח לענות. אז תודה שצפיתם. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, תירשמו, תעשו סאבסקרייב, ואם לא קשה לכם גם, כפתור לייק גם ישמח אותי. אז שוב חברים, תשמרו על עצמכם, ואני מקווה שאנחנו נהיה בזמנים טובים יותר ובתקופות טובות יותר כמה שיותר מהר. אז ביי בינתיים, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.